ברוכים הבאים לערב כישרונות צעירים בערוץ ג'אנק. את הזבל של אחרים אנחנו משדרים. אני מתכבד להזמין לפניכם את השופטות המכובדות. השופטת הראשונה שלנו היא מדריכה כבר מעל לשנה במתנס האם מצליח בשיקון ד'. קבלו את צליל. היי כפרה, היי צופים בבית, אני סופר מתרגשת להיות פה הערב, וואו. תודה לצליל. השופלת השנייה הדריכה בצעירותה בהסתיינות הנוער העובד והלומד, הרי זוכני. היי היי, שלום לכולם. איזה התרגשות, איזה כיף להיות פה, כבוד, כבוד להיות פה, באמת. תודה לחני. ועכשיו, אחרי שהכרנו את השופטות המכובדות שלנו, בואו לא נבזבז זמן ונתחיל את התחרות. היום יעלו ויבואו שני מתמודדים שיציגו בפנינו את כישרונותיהם ויתמודדו על הפרס הנחשף. ונקרא למתמודד הראשון להיום, קבלו את האומן האלחושי, עומר ברודשטיין. גש אלינו, עומר. ברכות לעומר. אוקיי, עומר, מה הכנת לנו היום? נקרא לזה... הנייר. אם כן, הנייר. נזיות כפיים לעומר. שופטות נכבדות, ניקוד בבקשה. טוב, זה היה דוחה, זה היה איך, זה היה גועל, מה זה היה, לא מבינה, מה זה. וואו, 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 זה מדהים, זה מדהים. יש לך אומן, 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 אומן. על חושים, בפעולה, בלייב. בבקשה, ציונים. זה הציון שלי ומגיע לו, מגיע לו, הוא מדהים, וואו. אם כן, תודה רבה לשופטות, ותודה רבה לעומר. ונעבור למתמודד השני לערב, זהו אומן הפרופס המפורסם, יוסי וייס. ערב טוב, יוסי. ומה הכנת לנו להיום? סרטן שאומר שלום. אוקיי, סרטן שאומר שלום. שלום! שלום! וברכה! וואו! אם כן, מגיעות כפיים, יוסי, בואו, בא שלום. אומכם שופסות, תהיה כבדות, ניקו... וואו, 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 זה היה מדהים, וואו. זה העיף אותי, וואו. תירגעי, קחי כדור, תשתי מים. מה זה, גועל נפש, מה זה הדבר הזה? בדיחה, אנשים עושים איתנו פה, צחוק, צחוק, זה מה שמגיע לך. זה מה שמגיע לך, יותר מזה כלום. אם כן, צחוק. תודה רבה לשופטות ותודה רבה גם ליוסי. ובכן, מכריזים לי באוזנייה שהקהל הבית דורש שובר שוויון. לכן אני מתכבד להזמין בחזרה לבמה שוב את יוסי ועומר. שוב ערב טוב. אנחנו נצא לשובר שוויון בין יוסי ועומר. על הפרס הנחשק. בבקשה. ובכן, אסי דיין, ותתף. מגיעות כפיים!
עומר יצא מכלל שימוש והוא בבית השימוש, ולכן יוסי הוא הזוכה של הערב. אז זמחה הריח. לא להפריע בשביל ההפקה. מה היה באמצע פשוט? מה? יאללה. איזה, מה? תגיד מה?